הסוס. בוא נחפש את הסוס. הנה, הנה, הנה הסוס. לא, לא, לא. מה זה? צב, נכון. מתחת לאריה. תרים את האריה. ותראה מה יש מתחת. מה זה? מה שאתה מחזיק ביד עכשיו. מילן. מה זה? נכון, מצאנו את הסוס. איך עושה סוס? אי! נכון. אתה יכול לשים אותו גם עליו. דיו. דיו סוס. אז אולי תשים אותו גם על המקרר. איש. איש רוכב על הסוס, נכון? ראינו איש רוכב על הסוס. איך עושים כל החיות על המקרר? בואו אחד אחד. איך עושה פיל? נכון. ואיך עושה ג'ירפה? גבוה, נכון. ואיך עושה פרה? נכון. ואיך עושה קוף? גורילה. גורילה, נכון. ואיך עושה כלב? המצלמה משובשת. אה, וואו, וואו. יופי. ויש לך שם גם אריה? כן. איך עושה אריה? לא. וואו. נכון, אריה. מה עוד יש לך שם? יש כבשה? כן. איפה יש כבשה? נכון. איך עושה הכבשה? נכון מאוד. וואו, כמה חיות אתה אוהב. ויש לך דג? יש שם דג? כן. איפה? יש דג? נכון. איך עושה דג? נכון, נכון. הוא עושה עם השפתיים. עם השפתיים. כל הכבוד. איזה עוד חיה יש שם שאתה אוהב? יש שם צפרדע. צב. צב. איך עושה צב? צב עושה לאט לאט. איך עושה צב, אומר? גם הוא שם, כן, כי הוא לא מדבר, נכון? היי, יש שם ארנבת. גזר. הנה ארנבת. גזר שם. נכון. הנה, דודו גם מסתכל עליך. דובי! דובי, דובי, נכון. דג! מה זה? דג. מה זה? תראה.